צהריים טובים, שלום לכולם. אני רוצה לדבר היום על תפילה לאלוהים. חשוב לי, זה נראה לי מאוד חשוב, להסביר לכולם מה שאני מבין ואיך שאני מרגיש נכון. לפני כמה ימים הגיעה הבת שלי מבית ספר וניסתה להראות לי איך שהם מתפללים בבית ספר. וזו הייתה תפילת שמע ישראל, והיא קראה מאוד מהר, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, זה היה כל כך מהר. פתאום עצרתי אותה וביקשתי, חכי. למה אתם עושים את זה ככה? למי אתם מתפללים? ומי צריך? והאם זה תפילה? תפילה לאלוהים זה לא משהו שבא מזיכרון, זה לא משהו שבא מקריאת טקסט מהיר, זה לא אוטומטי. תפילה זה משהו שבא מאלוהים, זה רצון להתפלל אליו, לרצות להתפלל. זה מתנה של אלוהים לאנושות. אסור להתפלל אם אתה לא מרגיש רצון וצורך, אם אתה לא מרגיש את רוח של אלוהים, אם אתה לא רוצה בכלל לקרוא או להגיד מילים שאתה קורא שמע ישראל, הרי ואהבת את אדוני אלוהיך. אם אתה לא אוהב את אדוני אלוהיך, או לא רוצה לרצות לאהוב את אדוני אלוהיך, אתה לא יכול לקרוא לזה, זה אסור ופסול. וכמובן אנחנו מחויבים ללמד את הילדים שלנו להתפלל ולהרגיש תפילה. כל מילה שאלוהים נתן לנו או שאלוהים נותן לנו. גם עכשיו יש תפילות שאלוהים נותן כל רגע לכל בן אדם, תפילה שלו, ותפילה הכי אמיתית זה תפילה שבאה מהלב.